השידור היומי 16 בפברואר 2012, יום חמישי, שעת צהריים בחוף המרינה אשקלון, כאן צלם ים עם הסרף ריפורט. לאחר מספר ימים עם מזג אוויר נוח, טמפרטורות גבוהות מהרגיל לעונה, החורף חוזר אלינו ובגדול. מזג האוויר סגריר, מעונן וגשום לפרקים. רוחות דרום ערביות חזקות במהירות של 20 קשרים וגובה הגלים מעל 2 מטרים עם תנאי ים סוערים. אבל זהו רק הפרומה למה שצפוי לנו בסוף השבוע הקרוב. מחר יום שישי יעשה סוער במיוחד. רוחות מערביות חזקות במהירות של 35 קשרים יביאו לתנאי ים רוגשים במיוחד עם גובה גלים של 5-7 מטרים, בקיצור גלים ענקיים. ייתכן והתנאים הסוערים יזכירו לנו את הסערה של דצמבר 2010, גם הפעם צפוי להיות אובך, גלים גבוהים, רוחות חזקות מאוד. ביום שבת הרוח המערבית החזקה תחלש במידת מה, אבל עדיין תוסיף להיות עד 18 קשרים, גובה הגלים יתחיל לרדת בהדרגה, אבל תנאי הים צפויים להיות עדיין גבוהים מהרגיל. ולאט לאט לקראת יום ראשון מזג האוויר מתמתן, הרוחות יחלשו, הים ירד בהדרגה, ואולי צפויים לנו תנאי גלישה טובים בימים ראשון ושני. עד כאן להפעם, סוף שבוע נעים לכולם, להתראות.